לביא אל תמהר. עם כמה שהיה מעט נקודות שעשינו לכם, זה עדיין נתן אותו בהרגשה טובה, ונהניתי באמת במשחק הזה. היה משחק מאוד טוב. בהתחלה הבאתם עלינו ואז צמצמנו את הפער, ואני חושב שבגלל שצמצמנו את הפער היינו פחות טובים, וצמצמנו גם, ואז עשיתם לנו נקודות, עד שהשמונה היא שלוש. Just be.
טוב! גנבית, גנבית! טוב! דה, פדלר, בואו! אנחנו מזמן לא שיחקנו פריסבי כמעט שישה חודשים, ואז עכשיו חזרנו לשחק, אז כבוד לנו לשחק נגדכם ו... היה משחק טוב, היה משחק אינטנסיבי, היה קשה. אני מאוד נהניתי ואהבתי את הפיזיות שהייתה במשחק. ואת איך שכל אחד התאבד על דיסקים והיו כמה לאוטים וזה, ואהבתי את איך שכולנו ממש רצינו לנצח בעצם. אז זהו, משחק טוב.